שלום. שלום. מה שמך? אני יוני. יוני, למה אתה כאן? למה אני כאן? קודם כל באתי לתרום למאבק, כי מה שהולך פה במדינה זה קצת מצב בעייתי, איך שלא תסתכל על זה. אני בתור בן אדם לא מובטל, לא בטלן, למדתי, עשיתי צבא, למדתי באוניברסיטה הרבה שנים, תוך כדי עבדתי, פרנסתי את עצמי, סיימתי תואר במחשבים, עובד בהייטק, ועדיין אני לא מצליח לחסוך פה כלום. אני אפילו בצחוק לא יכול להרשות לעצמי לקנות בית, כי המחירים יחסית לזה לפני 3 שנים שסיימתי ללמוד, מחירי דירה עלו פי 3, השכירות עלתה פי 2, והמשכורות לא באמת עלו. ואני בתור בן אדם עם מקצוע מכובד, אחד שמרוויח נחמד, וגר בתל אביב, בקושי סוגר את החודש, כאילו מה זה לא בקושי סוגר, אני לא במינוסים, אבל גם לחסוך אני לא מצליח, אני לא רואה את עצמי קונה דירה בעוד, לא יודע מה, אולי בעוד 15 שנה, מה שלא מצב כל כך תקין. כי גם בקרוב מאוד נמצא את עצמנו במצב שהמחירי הדירות לא יהיו מציאותיות, אף אחד לא יוכל לקנות דירה, שכירות גם לא יהיה אפשרות להזכיר, גם המחירים של השכירות לא. אז אנחנו באמת נגור באוהלים כולנו.